אז אני בתל מירושלים, בת 21. האמת שבחרתי ללמוד את המקצוע הזה כי זה משהו שאני מאוד אוהבת. זה בדיוק מה שרציתי ולא רציתי תואר וזה בול זמן מדויק ולא רציתי כמה שנים. וגם מבחינת האווירה והמקום, לפי הסרטונים שראיתי ולפי התמונות ובאתר אינטרנט, כאילו ראיתי את האווירה שהולכת פה וידעתי שאני אוכל להתחבר אליה. גם איך שהגעתי לפה ראיתי ממש שהסרטונים שיקפו את האמת. אם זה הבנות שממש התחברתי אליהן בשנייה, ויש פה ממש אווירה של בית בחודש, ואם זה מבחינת המורות שהן באמת נותנות יחס אישי לכל אחד. אז בגלל שאני גם כל כך אוהבת את הלימודים האלו, אז זה ממש נתן לי איזשהו עברור באיזשהו מקום להשכיח את המצב. אני מרגישה ממש את המעטפת שקורית פה גם בזמן המלחמה. אם זה היחס מבחינת הצוות, ואם זה החברה עם הבנות שזה גורם לך להשתחרר קצת. הצוות מאוד מכיל ומבין את העניין, אם זה בעלים במילואים ואם זה הילדים. אני ממש ממליצה על מכללת אימג' מתוך ניסיון אישי שלי. זה ממש מה שרציתי, זה כאילו קורס מדויק למה שאני רציתי. אם זה מבחינת הזמנים, ואם זה מבחינה כלכלית, ואם זה מבחינת הלימוד שבאמת חיפשתי משהו ממוקד ומצאתי ממש בתשובה את מכללת אימג'. גם מבחינת האוכלוסייה פה, כאילו שזה בנות וזה... יש פה אווירה ממש משפחתית ורגועה. אני ממש ממליצה לבוא, גם אם זה לבדוק, אני בטוחה שאפילו מהשנייה הראשונה שתיכנסו לכאן בדלת, אתם תמצאו את המקום שלכם ואת התשובה שלכם, ואני ממש ממליצה על המכללה.